פרשת חיי שרה. הנושא: מעלת החסד והנתינה, חינוך ילדים וכיצד בודקים אישה לנישואין. אז בפרשה: והיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה, ותמות שרה בקריית ארבע וכו'. פלא פלאים, הפרשה הזאת היא מדברת על מיתת שרה, לא על חיי שרה. אז למה קוראים חיי שרה? ועוד מה היא זכתה שהפרשה נקראת על שמה? אברהם לא זכה. מי זכה? פרשה שלמה על שרה, מה הזכות שלה? אלא רבותיי, שבחם של האבות בחינוך הבנים זה השבח הגדול. אם הבנים עקרת הבית, שמחה. שמחה הם הבנים כאשר באמת יודעת לחנך את הילדים שלה, היא עקרת הבית. שהרי אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בנה ואת ביתו אחריו. לא אמר כי הוא עמד במבחנים, עשה ניסיונות, לא אמר את זה. אומר, העיקר העיקרי מהכל, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו וביתו אחריו, זה העיקר. וזה עדיף מכל הניסיון שנתנסה. רואים כאן, שרה אימנו, איך מסרה עצמה בחינוך יצחק, מסרה נפשה ממש, היא נפטרה בשביל יצחק, החזירה נשמתה עבורו, כדי, כל זה כדי שיעבוד את השם. שאברהם כשרצה לקחת יצחק לעקוד אותו, בנה יחידה, טוב בנך יחידה יחידך שאהבת, אבל שרה אימנו זה הבן היחיד, האהוב שלה, ל90 שנה. איך הוא יוציא אותה ממנו? מה יגיד לה? אני הולך לשחוט אותו, לעקוד אותו? איך? הוא אמר לה דבר אחד. אמרה לה, בינינו זה, גדל ולא למד. אלך והורהו עבודת שחק. מה זה לא למד? בגיל 37 לא למד, מה עשה? אלא למד אותו דברים, עבודת שחק. דברים גדולים, לראות איך הוא בניסיון, הוא התכוון לעקוד אותו לעולה, זה עבודת השם של מסירות נפש, אבל הוא לא אמר לה את זה. אמר, איך ללמד אותו תורה? ללמד אותו תורה? תרקח אותו, רק בבקשה, תעשה טובה, תשמור עליו, אתה יודע, זה בן יחיד שלי, ושלא יקה אותו השמש ובקור, ושמור עליו בקבבת עיני. ככה היא אמרה לו. כן? וכשנאמר לה, כמעט שלא נשחט, הבינה שהוא לא נשחט. זאת אומרת, אחר כך היא ידעה מזה, ואמרו לה, תשמעי, הוא לקח אותו לקורבן. ומה קרה בסוף? אומר, זהו, לא נשחט. ומיד, מיד התעלפה ופרחה נשמתה. אומרת, מה? אני לא הצלחתי לגדל בן כזה שימסור נפש? וכן דרשו, ויבוא אברהם לספוד לשרה. מאיפה בא? מאיכן בא? מהר המוריה, לספר איזה בן חינכה. איזה בן? וגילה שהרי בזכות, כן, נמשיך לה אחר כך. רואים מה זה? בא אברהם ואומר לו, תשמע, יצחק, השם אמר לי שאני צריך לעקוד אותך. הוא אומר לו, בסדר, אין בעיה. אמר לו, ביום דתך, אתה שוכח? אמר לו, את העולה? אמר לו, לעולה בני, אתה זה העולה.
אמר לו, בסדר גמור, לא התווכח לו כלום, בסדר. רק בבקשה, תקשור אותי טוב, שאני חלילה לא, בשחיטה לא יזיז את היד, ואני אפגע בך, ויעבור על כיבוד אב. זה הכל. אם היה מישהו, היה מזמין משטרה או אשפוז, מה אתה? אתה, שיגיד לי, מה יגיד לך? הולך לעקוד אותו? מישהו, יש שאלה להאמין דבר כזה? אבא אומר לו, תשמע, חלמתי, אני יודע, בא, נגלה אליי, אמר לי, תשמע, אין מצב כזה בעולם. והבן הזה כזה ממושמע, עוד נדבר בהמשכים, מה זה כיבוד אב. אז בעצם זה בזכות מי? בזכות שרה. למה? כי אברהם אומר מצידי, אני מסודר. לו ישמעאל יחיה לפניך, יש לי בן. יש מספיק ישמעאל. ככה אמר אברהם, מי שעמד בעקשנות ובמסירות של חינוך יצחק זו שרה, לכן נקראת הפרשה על שמה. ועוד היא עמדה שרה, שאברהם גרש את בן האמה ואת גרש האמה ובנה האמה. עמדה על זה, ובזכות זה יצחק נהיה צדיק, עולה תמימה, גירשה אותו את האמה ואת בנה. לכן היא זכתה. בעוד התורה, אישה זקוקה לעידוד. אז במסכנה, היא לא ראתה שמחתו של יצחק. איך שיצחק כבר גדל, לא הייתה בחופתו ולא כלום. השם אומר, טוב, אל תדאגי. כל הפרשה הזאת תיקרא על שמך. חיי שרה. איזה חיי שרה? זה לא חיי שרה. זה מיטת שרה, לא? החיים של שרה, לא נעריך בזה, שרה בעצם היא חיה. הצדיקים במיטתם קוראים חיים, לא נעריך בזה. ובחרת בחיים, התורה אומרת, למען תחיה אתה וזרעיך. הסימן שאתה בוחר בחיים של תורה, איך אדם יודע אם האדם הזה באמת אוהב תורה, בוחר בחיים? המודד, מה עם הבנים שלך? איפה שמת את הבנים שלך? הוא אומר, לא, הבן שלי רוצה, יהיה פרופסור, יהיה זה, יהיה דוקטור. ומה עם התורה? לא, שמע, התורה זה בשביל החכמים, אנחנו לא. אתה לא אוהב תורה ולא אוהב את הקדוש ברוך הוא. ובחרת בחיים, מה תחיה אתה וזרעיך? אדם יש לו מתנה יקרה, למי נותן אותה? לא לבן שלו, לבנים שלו? כמו אותו אחד שעובד, עבודה בזויה. הבן בא אומר, אבא, אני רוצה גם לעבוד. הוא הולך מפה, מספיק, אני סובל, מה? לא, לא, אתה לא תעבוד בעבודה הזאת. אבל אם האבא הזה, יש לו עבודה מכובדת, בני יקר, בוא, תראה איזה כבוד, תראה איזה עבודה נקייה, בוא תלמד את זה. אז אדם שאוהב את התורה, מכבד את התורה, הוא מקנה אותה לבניו, סימן שאתה אוהב את הקדוש ברוך. זה מה שכתוב, הולך בתומו צדיק אשרי בניו אחריו, אל תקרא בתומו אלא במותו. איך אתה יודע שהוא צדיק? אשרי בניו אחריו. כמו שמרן בן עובדיה יוסף היה אומר, יש כאלה שאחרי ליד האבא הם בובה, וואה צדיקים, תראה איזה ילדים יש לו. רק הבא הולך נהיו ככה טרוריסטים. גמן, לכו בנים שמעו לי. כשאבא לא נמצא, אתם ממשיכים לשמוע. יראת השם עלם אתכם. אבל אם רק בפני אבא הוא ככה עושה את עצמו צדיק, זה לא סימן שצדיק. הולך בתומו צדיק אשרי בניו אחריו, אחרי שהאבא לא נמצא, מה הבנים ממשיכים, מה הבנים עושים. זה כי דעתי ואשר יצווה את בניו את ביתו אחריו, וזה עיקר החינוך של הילדים. השם ברך את אברהם בכל. מה זה בכל? יש אומרים, רש"י אומר, בן. אז למה כתוב השם ברך אותם בכל? יגיד בן, ברך אותו בבן. אלא, דע לך, אם אדם יש לו בן טוב, מחונך, זהו, אתה מבורך בכל. את עמלים אלו הבנים. ואם חלילה בן אדם יש לו עושר והכל, אבל אין לו בן, בן הזה, זה פרא אדם, מסכן, הוא מסכן, חייו אינם חיים, העיקר חינוך הבנים, נחת,
מבניו שהולכים בדרך התורה, זה המניות, זה השקעה, זה הדבר הטוב ביותר. ואברהם זקן בא בימים. מה כתוב? חז"ל אומרים, טבע זקנה. אמר לפני ריבונו של העולם, אב ובנו נכנסים למקום אחד, אין העולם מכיר, יודע למי מכבד. לא יודע מי זה אבא, מי זה הבן. אבא בגיל 80, הבן בגיל 18, הם אותו דבר. אותו דבר. בוא, בוא צדיק, בוא, בוא. עושה לו כבוד למי? לבן. מה אתה אבא שלו? לא, הוא אבא שלו. איך יודעים? לא יודעים מי האבא של זה. אז אברהם אומר, קדוש ברוך הוא. איך אפשר? למי יכבד? מה זאת אומרת? אז הוא ביקש זקנה. מה, אברהם חפש כבוד? מה אתה מחפש כבוד, יכבדו? מה זה מערה? בכל אדם מקנה חוץ מבנו ותלמידו. אז מה אכפת לך שיכבדו את הבן שלך? מה, זה הבן שלך, מה הבעיה? זה דבר אחד. דבר שני, הייתכן שתאמר אישה לרעותה, אך, איזה יופי, איך את נראית, איך את זקנה נראית. יופי לך שאת זקנה. מה זקנה? זה מחמאה. צעירה, אבל מחמאה, לומר אתה איזה יופי, איך אתה זקן, נראה. זה מחמאה הזאת. אז מה אברהם מחפש זקנה? אנשים מחפשים להיות צעירים, לא להיות זקנים. רב שמשון פינקוס הצדיק אומר כך, ישנם אנשים מתביישים בזקנותם. אשרי ילדותינו שלא ביקשה את זקנותינו. יש מתביישים. למה? כשהם מסתכלים כמה טונות הכניס בקר שלו, תחן בקיבה שלו, במשך שאתה רואה אותו קריסו בין כבר בחודש התשיעי כולו, ככה הולך בקוב, בסיסו, בני מאי סיסו. זה הוא זקן, אתה רואה אותו גס רוח, כלום. אין לו כלום, שום דבר. אתה מה זה? אין לו זקן. אז זקן, זה חתיכת זקן שהוא מחכה כבר מתי לגמור את העם. אין לו כלום, כלום בחיים. אבל כשמדברים בזקן שקנה חוכמה, קנה חוכמה, כבוד, צריך לעמוד לכבודו, לכבד אותו. למה? האדם הזה, חוכמת אדם, תאיר פניו, אתה רואה איזה פנים, הוא זקן, אבל תראה, זקנה. ואברהם, זקן בא בימים, רבותיי, תראו את הזקני ישראל, תראו את הרב חיים, הצדיק הרב חיים קניבסקי, תראו את כל הצדיקים, הם זקנים באים בימים, אבל זה כבוד להסתכל עליהם, זה רפואה להסתכל על הזקנים האלו. ואברהם זקן בא בימים, 175 שנה, זקנה של גדלות ותעצומות בחוכמת התורה והחסדים. על זה יפה לקבל תואר והדרת פני זקן. לא זקן שהוא מבלע, מבלע ככה וככה, קריסו בין שינה והולך עם ראש ובמם תחתו, מילה, מילה, הון, עשה כסף ואוכל וזהו. זה לא על זה אברהם אבינו ביקש זקנה. רבי אלעזר בן עזריה ביקש שיהיה לו, שצמחו לו זקן לבן. יראה זקן. מה אתה עושה? מה שמה? אתה צעיר. לא, זה לא כבוד. לא כבוד. שאל אביך ויגדך, זה כעיניך ויאמרו לך. איך אתה יודע מי זה כעיניך? אתה רואה אותו זקן, אתה מבין שהוא זה כעיניך? בלידת זה דבר אחד. דבר שני שהיה באותו זמן, בלידת יצחק היה פעם ראשונה נולד תינוק. עד יצחק כל מי שנולד כהר אדם, כבר נולד גדול וכבר מתחיל ללכת ומתחיל לדבר. ככה היו. מה, כמו בעלי חיים, שור בן יומו קרוי שור. נולד, יאללה, כבר, מה אתה רוצה? מה, תשעה חודשים אתה בבטן, לא למדת, מה עשית שם? בטלן היית? יאללה, מספיק לך, תתחיל להתקדם, תלך. לא, שום דבר. לא, כך היה.
יצחק אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, הוא לא ביקש, אבל כשנולד יצחק, פתאום נולד קטן, תינוק. מה זה תינוק? כלום. אוכל ויושן. אוכל ויושן, לא עושה כלום. למה? למה כשהוא עשה את זה? וצריך, אתם יודעים, איזה גידול, עד שאתה מגדל את התינוק הזה, עד שנהיה בגיל שנה ושנתיים, ואוף, עד שאתה מתחיל, עד שמגיע לבר מצווה. זה לא פשוט, אתה לא יודע מה יצא ממנו. תראה שיגדל ככה כבר, שילמד בתוך הבטן, אף אחד לא מפריע לו, יצא משם תלמיד חכם, יודע את כל התורה, וגמרנו, מה יותר טוב מזה? לא. יצחק, מי יצחק? נהיה המצב, התהפך. כל ילד שנולד, תינוק, לא יודע כלום, לא יודע לדבר, לא יודע לאכול, לא יודע ללכת, לא יודע כלום. למה? למה? למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? אלא, הקדוש ברוך הוא עשה שינויים אלו, בשני המצבים האלה בלידת יצחק. גם הזקנה של אברהם, וגם לידת יצחק, השינוי הזה נועד כדי לתת חינוך ליצחק ולעולם. אם קבלו מוסר באביהם, באבא אומר לבן שלו, תשמע, תעשה לי ככה, תתנהג ככה. אבא, שתוק, מה אתה מדבר? תשמע, אתה תגיד לי מה לעשות? מי אתה? הוא לא גידל אותו, הוא לא כלום. הוא אומר, אתה לא עשתה כלום. אמא שלי, ככה, איך שנולדתי, אני כבר יודע הכל. לא צריך אותך, מה אתה תגיד לי מה לעשות? לא, אי אפשר לחנך. אין משמעת, אין כלום. העולם לא יכול להיות מתוקן. אם אין כבוד לאבא, לזקן, אז גמרנו. הבן הזה יעשה מה שהוא רוצה, זרוק את אבא שלו, תשמע, תלך מפה, אני פה, אני בעל הבית פה. מאז, לכן אברהם ביקש זקנה, כדי שיהיה כבוד, ועדת הפני זקן, כדי הכל בשביל מה? כדי שישמעו, שמע בני מוסר אביך, ואת התושתי אותי מך, כשהוא יראה את האדם הזה, מסופה שיש לו פנים של חוכמה, חוכמת האדם תאיר פניו, הוא יקבל מוסר, הוא יקבל, וגם כאשר הוא נולד, הוא נולד ילד קטן, תינוק, לא יודע כלום. מי מגדל אותו? אבא ואמא. כמה תורחים, כמה מאכילים אותו, כמה... ואז יש לו הכרת הטוב. וגם הוא גודל בסביבה שהוא זקוק לסביבה הזאת, לחברה הזאת. לא יכול להגיד, אני לא מכיר אף אחד, אני לבד ככה, נולדתי ככה, נולדתי לבד, אני יודע הכל, לא צריך את אף אחד. העולם לא יכול להתקיים ככה. לכן היה הכרח שיהיה קטן, ממושמע, שמע, אם אתה לא תתנהג טוב, לא תלמד טוב, אני לא אשלם לך, לא אתן לך, אני לא... הכל אפשר, אם ילד קטן, אתה יכול לחנך אותו. אבל בנינו כנטעים מגודלים בין עוריהם, אבל אחרי שיגדל כבר לא שייך. לכן הקדוש ברוך הוא עשה באופן כזה. יפה שיחתן של עבדי האבות יותר מתורתן של האבות. זיו וקוני של אליעזר היה כמו דמותו של אברהם. הוא היה דמשק אליעזר, דולה ומשקה מתורת רבו. אליעזר הוא נהיה זכה להיות מארור לברוך. הוא היה עבד נאמן של אברהם. לא נאריך הרבה בזה, יש הרבה מה לדבר. אז תמיד היה עובד על יצרו, מתגבר על יצרו. אברהם לא היה מתמודד כל הזמן מייצר, כי הוא הכניע את היצר לגמרי. אבל אליעזר היה עובד, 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 עובד כל הזמן. מלוא כל הארץ כבודו. ראיתי פעם, זה אדמו"ר שכתב. אתה יודע ממה כבוד השם מתעלה? כשאדם יודע להגיד לא, מלוא כל הארץ כבודו. אדם שלא יודע להגיד לא ליצרה, אז הוא לא מתעלה, כן, היצר אומר לו, תשמע, אתה תישן, אבסה, אני יושן, אל תלמד, אני לא אומר, אל תלך שיעור. מלוא צריך לגעת לו, אליעזר למד להגיד לא.
יצחק אבינו, מעניין מאוד, הוא רק בגיל 40 שנה בקחתו את רבקה. למה? אברהם, אתה מחנך את הבן שלך, גיל 40 אתה לא מחתן אותו? תמצא לו אישה. לא, כלום. אברהם היה קדוש ועליון. אבל בכל זאת, 18 לחופה, היום, בזמנם, היו כבר, מגיל 3 כבר הם מפותחים. למה חיכה לגיל 40? מפני שעדיין הזיווג שלו לא נולד. עוד מעט נסביר את הדברים. ולכן אביו המתין. מנהג העולם לדקדק, לקנות בגד, רהיט, הכל בצורה מדוקדקת. אבל כשמגיע לתפילין, דבר שם הקדושה, לא משנה, תן לי משהו, לא חשוב, יאללה, זה בסדר, יאללה, זה, לא. אני לא מקובל ולא בבא ולא זה, אלא. אצל אברהם אמר, לא, לא, לא. פה השביע את אליעזר, עבדו הנאמן, הוא לא בטח בו. אני רוצה, משביע אותך, שאתה לא תיקח לי בני, רק אם ממשפחתי. כן? שבע לי למור, לאחר איתן וכו'. הזוהר הקדוש מסביר מה שכתוב, בן אחד בית אב ועבד אדוניו. בן אחד בית אב זה יצחק. יצחק אבינו, כמו שהזכרנו, כיבד את אבא שלו, את אברהם, בצורה שאין כמותה בעולם. וזכה שהבן שלו, עשיו הרשע, הוא כיבד אותו, לא היה בעולם מי שכיבד אותו, כיבד את אביו כמו שעשיו. למה? מה עשה אבות סימן יפה לבנים. מאיך שאתה מכבד את האבא שלך, הבנים מכבדו אותך. עוד דבר, דבר נפלא ביותר רבותיי. יצחק, כשהוא נולד, לא היה לו זיווג. למה? כי הוא נולד מבחינת נוקבה. לא יכול להביא בנים. אז למה התחתן? אז אין לו זיווג. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, קח לך את בנך את יחידך אשר אהבת, ולך לך אל הר המוריה ועלה לעולה. תעקוד אותו, תשחט אותו. אז הוא היה בגיל 37. אם הוא היה מתנגד, הוא יכול להגיד, מה? שחוט אותו? הרבונו שלו, מה היה במקר שלו? למה? למה אתה עושה את זה? למה מסכן? למה? למה יסבול? הוא אומר, בן אור החיים הקדוש, שהזוהר הקדוש, בגיל מי שנולד מבחינת נוקבה, הוא לא יכול לחיות יותר מ-37. והגיע זמנו של יצחק להיפטר. גיל 37. הקדוש ברוך הוא רוצה להציל אותו, לעזור לו. הוא אומר לו, קח את בנך את יחידך, שחט אותו. איך? תעשה מה שאני אומר לך. אז באמת, היה כאשר הוא ניסה לעקוד אותו, אנחנו אומרים וזכור לנו, כאילו אפרו מונח על גבי, איזה אפרו? ואיך הוא נשחט? איזה אפר של מי? הוא לא נשחט ולא כלום. ואיפה האפר הזה? אלא, כמו שאמרנו, הנשמה שלו פרחה ועברה לאיל. והוא קיבל נשמה חדשה של דוחרה, של זכר. ואז נולד הזיווג שלו, רבקה. למה? כי עכשיו הוא יכול להביא ילדים, הוא יכול להתחתן. עד עכשיו לא שייך לך, אמצו לו שידוך, כי הוא לא יכול להביא ילדים. וגם לא נועד לו, אז זה השידוך שלו, זיווג שלו. עכשיו שהוא עמד בקרבה הזאת, מסירות נפש, היה מוכן למות. כן, שכו מדע לך, הנה. עכשיו אתה מקבל
את הזיווג שלך, ואתה מקבל נשמה של, של דוחרה, ובזה יצחק אבינו זכה להתחתן עם רבקה, שאז הייתה בגיל 3, ואז קיבל את הזיווג הזה. אז לא סתם היא המתין עד גיל 40. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה יצחק. כמו שאמרנו, גם עבד אברהם, זה היה אלעזר, זכה לכזה עבד נאמן, בזכות מה? בזכות שאברהם היה עבד נאמן לקדוש ברוך הוא, ככה העבד שלו היה נאמן אליו, וגם כן לא נאריך בזה. עכשיו, איך עושים שידוך? איך מתחילים לשידוך? איך בודקים אישה? אז זה המקום, זה הפרשה של שידוכים. אז דבר ראשון, צריך לקבל ברכה מרב. אתה הולך לשידוך, תלך לרב, כבוד הרב, תברך אותי. מאיפה רואים? רואים שאברהם ברך את אלעזר, השם אלוקי השמיים, אשר לקחני בית אבי מעץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור זרעך ייתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם. קיבל ברכה של הצלחה, יצא לדרך. זה ברכה מהרב. עכשיו אתה גם צריך להתפלל. אז אלעזר הולך להתפלל, מתחיל להתפלל. הוא מתפלל ויאמר, אדוני אלוהי אדוני אברהם, הקרינה לפניי היום ועשה חסד עם אדוני אברהם. הוא מתפלל שיצליח השידוך. אז זה שני דברים. עכשיו נראה מה בודקים בשידוך. איך בודקים? אז יצחק הוא בדק, כמובן הוא בדק אותה אחר כך כשהגיע אליו, האוהלה, ויביא האוהלה. שרה אמנו, כשהייתה, היה נר דולק מערב שבת לערב שבת, כמו בבית המקדש, הנר המערבי. והיה ברכה מצויה בעיסה, וענן קשור על האוהל. שלושה דברים אלו היו אצל שרה. זה מסמל, הנר דולק מסמל האור התורה. הענן, הצניעות, העיסה, ברכה בעיסה, המקום מבורך. לא רק העיסה הייתה מבורכת, אישה מביאה ברכה לבית. המזל, מי מביא את המזל, מי מביא את הפרנסה, זה האישה. האישה לא עובדת, אבל היא מביאה את הפרנסה. הגמרא אומרת, הוא כאילו נשאר את הולכייך כדי שתתעטרו, תהיו עשירים. זה מביאה את הפרנסה, את הברכה. עכשיו יצחק רוצה לדעת איזו קלה תהיה אשתו שתמשיך את השושל של אברהם. אם היא תבוא, תיכנס בנעליים של שרה, באוהל של שרה, וכל הדברים האלה יחזרו, כשמתה שרה הכל יסתלק. אין ענן, אין נר, אין ברכה, אין כלום, נגמר. מעניין מאוד. אברהם נמצא. לא, אין כלום. מה, אברהם לא, אין לו את הזכות הזאת? לא, בזכות האישה. פלפלאים. לכן האישה מדליקה את הנר. הוא מטיב, הוא מכין והיא מדליקה. לומר לך, זה הברכה אצל האישה. וענן, כמו שאמרנו, אז כאשר באמת, מתי יצחק בדק אותה, כשהגיעה, הביא אותה האוהלה, הוא רואה פתאום, הנה הברכה הגיעה, הנה ענן, הכל. ואז הוא ידע. זאת אומרת, אבל זה צריך לבדוק לפני כן. אבל אלעזר, הוא ידע שבעצם צריך אחת כמו שרה. ולכן הוא בדק את הדברים האלה כפי שנראה.
רבי ירוחם ממיר שואל שאלה גדולה, שאלה חזקה. מקובל כשאדם בוחר איזה שר, איזה תפקיד, בכיר, איזה ראש ממשלה, בוחנים אותו בדברים גדולים. לא בדברים קטנים, עושים לו מבחנים קשים, מי, אם הוא ראוי, למה. ואם זה תפקיד קטן, בוחנים אותו בדברים קטנים. האישה הזאת, היא הולכת להיות האימהות הקדושות להמשיך את השושלת של אברהם אבינו, לבנות עם ישראל. אז איזה בדיקה זה? איזה מבחן זה? במה הוא בוחן אותה? מקצת מים? זה מבחן? כתוב שאין הקדוש ברוך הוא נותן גדולה לאדם עד שבודקו בדברים קטנים. השם צדיק יבחן. במה בוחנו? ראינו את דוד. דוד המלך בחן אותו בצון. דוד ידע לתת קודם כל לקטנים, לגדיים הקטנים, את העשב הרך. אחר כך לבחורים לתת להם את הקשה. וכן משה רבנו, קדוש הוא בחן אותו בצון, כשראה איך שמשה רבנו רץ אחרי הגדי, וראה שהוא צמא, ומחבק אותו, וסליחה, בבקשה, סלח לי, לא ידעתי. אמר, אתה יודע לראות את הצון? אתה תראה את צון קודשים שלי. אז הקדוש ברוך הוא בחן אותם בצון. אז כאן, איך צריך לבחון את האישה שתבוא לביתה של שרה אמנו? איך בוחנים? במה? אז ידוע, אין לקבוע באדם שהוא בעל ראייה. שאדם הזה יש לו, מה? הוא ראה גמר האוטובוס מרחוק, הנה האוטובוס. מי שרואה אוטובוס זה לא אומר שהוא רואה, זה דבר ענק. בודקים בן אדם, יודע לראות דברים קטנים. אותו דבר, אדם שהוא נקי, הוא לא לובש ככה בגדים עם בוץ וזה. זה לא מראה שהוא נקי. נקי זה אדם שהוא מקפיד על קטמים אפילו בסתר. זה מראה שהאדם הזה נקי. לכן בודקים את האדם בדברים הקטנים. ובאמת אלעזר הוא בדק את רבקה בדברים, מבחן פסיכולוגי בצורה קשה ביותר. רבקה עברה מבחנים קשים כפי שנראה, אם היא ראויה להגיע לבית של אברהם אבינו. לבדוק אם ראויה שתשרה שכינה עליה, כמו שרה. שרה הייתה נביאה יותר מאברהם. וכתוב נביא לא יכול להיות אלא אם הוא גיבור, חכם, עשיר. כל זה צריך לחפש ברבקה, כדי שתזכה שתשרה שכינה בבית הזה. אז בואו נבדוק עכשיו איך אלעזר בדק את כל המידות האלה. הוא בדק את הנדיבות, את התבונה, את החוכמה, נקיות, כבוד הזולת, צדקות, גבורה, סבלנות, נדיבות. כל הדברים האלה חייבים להיות בקלה שהולך אלעזר להביא ליצחק. אם אדם יראה אדם מבוגר, ילך בדרכו, ויראה איזה בת ישראל. והיא הולכת יוצאת עם מעדן, זה קנקן, טמפו, קוקה קולה, ומבקש, בבקשה, גוי או יהודי, בבקשה, תני לי לשתות מהבקבוק. מי ייתן לו? אם היא תיתן לו, יבוא הביתה, מה זה בקבוק פתוח? כן, מסכן, מישהו ביקש ממני, נתתי לו. מהר תזריקי את זה. מה את נותנת לאנשים? אולי הוא חולה. מה, את לא נורמלית? תזריקי את זה. אז איך ייתכן של כאשר בת שלוש מולה עומד אדם כמו הר אדם, אלעזר, היה ענק. 10 גמלים, כמובן, עם עבדים, ופתאום בא לידה קטנה, ובקשה,
תני לי מעט מים מקדך, השקני מעט מים מקדך. איך? מה, אתה לא מתבייש? תגיד לו, מה? יש לך פה מים, יש לך עבדים, מה, אין לך רגליים, אין לך ידיים? לא אמרה את זה. כן, כן, כן. הסכימה, לא אמרה שום דבר. אז רואים מפה את את הנדיבות שלה, את רואים את את הנדיבות, כמה שהיא נדיבה ותבונה. איפה רואים? ותחל להשקותו, שלא רחיים הקדוש היה צריך לומר ויחל לשתות. מה, היא משקה אותו? מה, הוא ילד קטן, היא ילדה קטנה, משקה, משקה אחד כזה ענק? גם כן, זה עוד שאלה, איך הוא גבוה, איך הגיע על הפה שלו. אז כנראה אמרו, תשב, אני עמדה על איזה מדרגה אולי. אבל למה ככה? אומר אור החיים הקדוש, היא הפריעה לו לשתות, אל תשתה הרבה. אני לא אתן לך, קצת, זהו, מספיק. למה? קמצנית? לא קמצנית. יודעת שהוא עייב, בא מהדרך, אם הוא מסכן, מבקש מים, כנראה שאין לו כוח, הולך למות. אז בבקשה, אני אתן לך רק קצת, כדי שלא יזיק לך. זה רואים את התבונה של הילדה הקטנה הזאת. חוכמה ונקיות. כמו ששאלנו, איזה ילדה, איזה חוכמה יש פה? זה, איך נאמר, פסיכית, זה לא... מה את נותנת לבן אדם כזה? מי יודע איזה חולה, איזה מה, ויש לו כאלה עבדים? היא לא שואל שאלות. בבקשה, אדוני, הנה, השקטה אותו. אבל מה יהיה? את תלכה לבית עם המים האלה, ומי יודע, תדביקי את כולם. לא ידוק, איזה חוכמה, איזה חוכמה. ותמהר ותורת כדה אל השוקת. איך שהיא גמרה ודחה להשקותו, ובתומר גם נגמר לך ישאב, עד אם כאילו לשתות. היא לא חיכתה עד שיגלה תשובה. מיד יכול להגיד לה, לא, לא, תודה רבה, מספיק, באמת תודה רבה, הגמלים כבר שתו, הם לא צריכים. ואז מה קורה? אז זה בעיה. אז היא הולכת לקחת את המים בקד. אז... מיד ותמהר ותער כדאי לשוקת, הלכה שפכה את המים, ואז ואתה עוד הבר ישאוב ותשאב כל גמליו, והיא אמרה גם מגמליך ישאב. אז למה היא עשתה את זה? היא רצה לשטוף את הקד. אם הוא אדם חולה, אז היא שפכה את כל הקד ושוב מילאה אותו. אז בינתיים זה שטיפה והדחה של הקד. אז בזה היא הראתה כמה אישה זו נבונה, כמה נקיות, כמה חכמה. אבל אליעזר, זה לא יפה מצדך. מסכנה, ילדה קטנה, 10 גמלים, אתם יודעים, גמל הוא שותה, לא שותה רביעית. שגמל שותה שיספיק לו לחודש. אז לכל הגמלים להשקות אותם, זה רחמה ועל כל מעשיו, רחמנות, מסכנה ילדה הזאת. אומר אור החיים הקדוש, יש כאן בעיה. יש כאלו שהם, יש להם מחלת הפטפטת. אני אשקה כל הגמלים, קטע קטנה. טוב, יש כאלה רשעים מדברים, ואפילו לא מעט לעושים. מחלת הפטפטת. עכשיו הוא רוצה לבדוק האם זאת צדקת או רשעה. מדברת, מה, את תשקיע 10 גמלים? אז לכן הוא אמר לחכות. והאיש משתאה לה מחריש לדעת, היצלה השם דרכו אם לא. צדקות, מדוע אליעזר נתן לה, כמו שאמרנו, דיברנו על זה, רואים ש... סבלנות, רואים איזה סבלנות יש לה. עד שהם ישתו כל 10 גמלים. זו אישה בעלת חסד. חסד, למה הוא לא נתן לה, ויקשה כאילו הגמל אשתו, ויקח איש נזם זהב בקע משקלו שני עצמי, למה הוא מחכה, למה נתן לה קודם? הוא רוצה לראות אולי הזאת היא עובדת, ואחר כך תגיד לו, תשמע אדוני, צריך לשלם. מה אתה חושב, אני עובדת בחינם?
ואז הכל נפל, כל העסק נפל. לכן הוא אמר, בוא נחכה שתגמור, לראות מה עכשיו היא תבקש. לא מבקשת כלום. צדיקה, כל חסד, חסדים. ואז הוא נותן לה את התכשיטים. והשאלה, רבותיי, מדוע דווקא בחן אותה, אז קודם כל רק שנראה זיווג מן השמיים. מי, איזה שטחן יעשה כזה שידוך? אישה, ילדה בת 3, עם אחד בגיל 40. לא ראו את החתן, לא הקלה ולא המשפחה. אותו בתואל, לבן ובתואל, כשהם ראו את התכשיטים על ידיה, מיד החליטו להרוג אותו. מביא אורחם הקדוש, שפתאום הם רואים את אליעזר ועשרה גמלים באוויר. אך, זה כמו איזה מטוסים. וכולו ככה. אומרים, זה לא יכולים עליו. מה עושים? בכוח זה לא ילך. החליטו לשים לה סמה מוות. ואז אליעזר אמר שלא, אמרו לו, הוא יאמר בבחר, אמרו שלא לא אוכל עד אם קיליתי לדבר. למה? כיוון שהוא ידע את זה ואז המתין. והקדוש ברוך הוא עשה נס ובמלאך והחליף את ה... אז רואים כאן, יצחק הוא היה גבורה, היא חסד. איזה מין הטעמה הזאת? זה בכלל שני דברים קיצוניים. מי שיראה, יראה שאין. הוא לא היה, אם לא היו בחתונה. הוא מת בתואל, בתוך השבעה, לא חיכה לשבעה. היה קפיצת הדרך, באותו ערב הגיע, כך אומר רש"י, ואבוא היום אל העין. אומר רש"י, היום יצאתי והיום באתי. לאן? הוא יצא מארץ ישראל לחרן, חרן זה טורקיה. באותו יום יצא, באותו יום כבר היה שידוך, למחרת כבר הכל נגמר, ולקחו אותה. לקחו אותה. הוא מת, חכה, תשב, חכה שבעה, תעשה זה כלום. לא ראו אותה, הייתה החתן, החתן לא הייתה קלה, המשפחה לא ראתה, ולא ראו, לא היו בחתונה, ולא היה כלום. איזה חתונה הזו, איזה שידוך. זה שידוך מן השמיים. אין שאלות. אז עכשיו, קצת נבין, מדוע דווקא עניין הבדיקה בעניין החסד? חסד זה הכל. למה? כתוב, יסוד העולם, עולם חסד ייבנה. זה יסוד העולם. אדם נולד עם יד קמוצה. אחרי שנפטר, יד פתוחה. אין כלום, לא לקח כלום. הילד, הוא נקרא, כשתינוק, המלך. כמו מלך. שמים אותו בעריסה, כל ציוץ קטן, כולם רצים להריסתו. כן, אדוני המלך. במה אפשר לעזור לך? כן, ישר לתוך פיו, מאכילים אותו, מלחיצים אותו, סכין אותו, ומעבירים אותו מיד ליד. כמו ספר תורה, חיבוקים, נשיקות. זה תינוק. ואם אמא שלו תיקח ילד אחר, אוי ובוי. אף אחד, רק אני, הוא מרגיש שכל העולם שלו, ואמא רק שלו, והוא רק שלה, ואין שום דבר. כך אדם נולד. אדם נולד אגואיסט. הכל שלו, הכל מגיע לו. ולכן, הקדוש ברוך הוא עשה שלהתחיל ללמד אותו. כך הוא נולד. אבל ללמד אותו לאט, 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 ללמד אותו. למה? אם האדם הזה, הילד הזה יגדל בצורה אגואיסטית, כל דבר כמו פיליפינית. אמא תביא לי, תתני לי, תעשי לי, אבא ככה, כולם עבדים שלו, ככה הוא נולד וככה הוא יגדל, הוא לא יכול, הולך, הנעליים שלו כמו נעלי בית, שרוכים, נגררים, החולצה שלו בחוץ, כולו מפוזר, כולו, אמא לא עשתה לי, אמא לא תפרה לי, אמא לא זה, מעבירים מחברות בספרים וכולי וכולי וכולי. האדם הזה, אם הוא רוצה להתחתן,
לא יכול להתחתן. מה יתחתן? לפרנס אחרים? מה פתאום? מכריחים אותו, יאללה, תחתן, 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 חיה בינם חיים. למה? הוא חושב שזה פיליפינית. צריכה עכשיו השפחה, כמו שהוא עשה לאמא שלו ואבא שלו, עכשיו גם כן הוא עושה את זה לאשתו. איזה חיים. חיה בינם חיים. היה, נסיים בזה, היה איזה אחד שכמו שאמרנו, הוא עצלן, גדל, אגואיסט, בקיצור, הלך ללמוד, לא יצא ממנו כלום. אין מחברות, אין שיעורים. טוב, אבא שלו אומר, טוב, בואו נפתח באיזה עסקה, עסק. פתח לו את העסק, הוא אומר, טוב, עסק, יש לו פועלים, מי ולא פועלים, הכל. היה הולך לישון, קם ב-12, ואני יודע, ב-1-2, ורק בערב היה בא, מרוקן את הקופות מהכסף, וחוזר הביתה. טוב, ביום הראשון קופות מלאות, ביום השני קצת פחות, בשלישי רביעי, הולך ופוחת עד שאבא שלו מסתכל, פשיטת רגל. הוא אומר, תשמע, זה לא יצלח. מה הוא עשה? פתח לו עוד פעם עסק, אבל קטן. ושוב אותו דבר. אמר לו, טוב, הוא צריך עכשיו להתחתן, חתן אותו. וכמובן, אין כסף, אין כלום. הלך לרב דיאמנט, אומר לו, כבוד הרב, מה אני עושה עם הבן הזה? מה שעושה איתו, לא ידיים שלו שמאליות, אין כלום, אין לו ברכה. הוא אומר, תשמע, זה גדל בפינוקים. אתה תיתן לו חלק, קצת כסף, תגיד לו, זה כסף אחרון, אחר כך לא מכיר אותך. לקח את הכסף ושוב פשט רגל, הוא בא לבית, אין כסף, הכסף נגמר. צריך חלב, לחם, חוזר אבא שלו, אבא, סליחה, אני לא אבא, אתה לא הבן שלי, תסתדל לבד, לא מכיר אותך, זהו. מה יעשה? מאין יבוא עזרי? תלך תעבוד. תלך לעבוד, מהבוקר, צאת החמה, צאת הנשמה, עד שהוא כבר מציא איזה קצת פת לחם מבין הילדים, כשהוא עייב ויגע, אבל אין לו ברירה, הוא צריך לעבוד. וככה לאט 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 התחיל ללמוד. זה מאוחר, אבל זה הגידול של אדם שלא יודע לתת, רק תן, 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 תן. זה הבדק אל העזר. חסד, עולם חסד, תן, תלמד לתת. חסד, עולם חסד ייבנה, זו הייתה רבקה אמנו. וזה שידוך נפלא ביותר, אמנם שתי קצוות מתנגדים, אבל זה שילוב, זה מיזוג, הגבורה ממתקת, החסד ממתקת הגבורה. זה שני הדברים, יצא תפארת, יעקב תפארת, מהשילוב הזה של הגבורה והחסד. משתבח שמו, יהי רצון שנזכה סייעתא דשמיא וכל אחד בעזר השם שצריך זיווג, כשאנחנו יזמינו זיווגים משורש נשמתם בריאות ושמחה, ונזכה לבינה בית המקדש, שיבנה מרבי אמנו, אמן כן יהי רצון.